ואתה כה אמר השם בוראיך יעקב ויוצריך ישראל, אל תירא כי גאלתיך, קראתי בשמך לי אתה, כי תעבור במים איתך אני, ובנערות לא ישטפוך, כי תלך למואש לא תיקווה, ולאבה לא תבער בך, וכו'. אומר לצפון תני, ולתימן תכלאי, אבי בניי מרחוק, ובנותיי מקצה הארץ. ובהמשך הפרק, אל תזכרו ראשונות, וקדמוניות אל תתבוננו. מה זה אל תזכרו ראשונות? אומרת הגמרא, אל תזכרו את יציאת מצרים. מה רע? התורה אומרת, זכור את אשר, זכור את היום הזה שיצא ממצרים כל ימי חייך. מה, הנביא בא לעקור דברי תורה? אומר לך הפסוק, אל תזכרו ראשונות וקדמוניות אל תתבוננו. הנה אני עושה חדשה, אתה תצמח, הלא תדעו, אפסים במדבר דרך, בישימון נהרות. מבהיל. שואלים איזה הראשונים, איך יכול להיות שבאים חכמים לעקור דבר מן התורה? אז אני אתחיל דווקא מאחרונים. כותב, היה הרב בירושלים, קראו לו רב איסטר זלמן מלצר, כתב פירוש על הרמב״ם, אבן העזר זה נקרא, והוא כותב כך, הוא שואל את השאלה הזאת, גם הרשב"א שואל, אבל נתחיל דווקא במי שהיה בדורות שלנו. הוא אומר, יסוד עניין זכירת יציאת מצרים, זה לא הסיפור ההיסטורי, אלא אמונת ההשגחה, שהקדוש ברוך הוא מנהל, השם מלך, השם מלך, השם לא יכול עובד. ואם כן, לימות המשיח, תיכלל המצווה על כל הגאולות, והיא מצווה אחת. זו מצווה אחת. ועל כוחך צריך לומר כן. כן? שאחרת זה ביטול מצוות עשה מהתורה. ככה כותב. אלא זה עצמו שאתה מספר את הסיפור הזה, זה סיפור יציאת מצרים. אומץ גדול לומר. ושאתה מספר היום את הסיפור, איך עליתי מצרפת, איך עליתי מאיראן, איך עליתי מאיפה שעליתי, אתה מספר את הילדים שלך. אתה מספר את הסיפור שלך, ואתה מספר את הסיפור של עם ישראל, איך הוא עלה מ-102 מדינות, ואיך הקדוש ברוך הוא עזר לנו, להכות אותו הבאנו. אתה מספר את הסיפור שלך, זה סיפור שמראה את אמונת ההשגחה, שהשם מלך, השם מלך, השם יוכל לעבד.